קצינים יקרים, מפקדים, הרגע הזה שוודאי דמיינתם פעמים רבות בשמונת החודשים האחרונים היה אמור להיראות אחרת, אבל טקס הסיום שלכם הוא בזמן מלחמה ולכן אתם לא תשכחו אותו. לקראת סיום הקורס לחמתם בעזה וחוויתם מקרוב את שדה הקרב. חלקכם איבדתם חברים, נלחמתם פנים אל פנים מול מחבלים ופעלתם להציל חיים. בהתנסות הזו רכשתם ניסיון ומקצועיות והתחלתם להיבנות כדור המפקדים הבא של צה"ל. פגשתי אתכם בתוך רצועת עזה, פנים עייפות אך מחייכות, כואבות את שקרה אך נחושות להילחם במלחמה צודקת מאין כמותה, מלחמה על הבית. את הרוח הזו אתם תעבירו לחיילים שלכם. אתם עומדים לחזור למלחמה בחזית הדרום ולמשימות ההגנה על המדינה, הפעם כקצינים וכמפקדים. מהיום על כתפיכם דרגות קצונה ואחריות משותפת לניצחון בשדה הקרב. בכל יום תחושו את משקלה של האחריות מונחת על כתפיכם. זוהי האחריות למשימה ולאנשים. היו מפקדים אמיצים, חושבים ומקצועיים. טפחו את פקודיכם, למדו אותם מקצועיות בשדה הקרב ומוסר לחימה. הקפידו ללמוד יחד איתם, תוך כדי לחימה, ולהשתפר כל הזמן. לכו בראשם, והם ילכו אחריכם עד לניצחון. בשמחת תורה, לפני כמעט שישה שבועות, לא עמדנו במשימה שלנו לשמירה על ביטחון אזרחי מדינת ישראל, ושילמנו על כך מחיר כבד מאוד. נתחקר ונסיק את כל המסקנות הנדרשות, אך לפני הכל, אנחנו נחושים לנצח, לבנות ולשקם. החל מהיום תצטרפו לשדרת הפיקוד בצה"ל ותובילו אחריכם את לוחמנו בשדה הקרב. ביחד נפרק את החמאס ונעשה הכל, הכל, כדי להשיב את החטופות והחטופים. אני סומך עליכם מאוד ויודע כי אזרחי ישראל כולם סומכים עליכם. אני מבקש לומר תודה גם להורים שלכם ולבני המשפחות כולם, שוודאי חלמו יחד איתכם על הרגע הזה ורצו כל כך להיות בו איתכם. אין לי ספק שהם, כמוני וכמו מפקדיכם כולם, גאים בכם, מאמינים בכם ואוהבים אתכם. אחריכם.